ערב טוב לכולם, מדבר איציק טנא. אני רוצה לדבר על הצמד ניו זילנדי דולר, גרף 4 שעות. בואו נסתכל רגע על הצמד, נשים פה קו. שימו לב, יש לנו כביכול אסטרטגיה kiss and go. יש לנו כאן פריצה, השוק הגיע לקו וכרגע נראה שהוא עשה עליו פריצת שווא. אבל שימו לב מה שיש לנו פה. יש לנו כאן נר יורד, מאוד מאוד עבה ומאוד מאוד ארוך. הנר הזה למעשה, הגוף שלו יותר גבוה מ10 הנרות שבאו לפניו ואפילו יותר. בגלל זה אנחנו לא ניקח פה עסקת לונג, בגלל שמאוד יכול להיות שהמומנטום של השוק בנר הזה כבר יתהפך כלפי מטה. מה שאנחנו יכולים לעשות, בואו נשים רצועת בולינגר, ואנחנו יכולים לראות בעצם שיש את הנגיעה הראשונה, יש את הנגיעה הראשונה ברצועה העליונה. בואו נשים לנו פה קו תמיכה ב-0.6393, והתרחיש שלי הוא שייווצר פה מבנה מחירים, ובפריצה של המבנה מחירים נוכל לקחת עסקת שורט. עד כאן לערב. מי שרוצה ליצור איתי קשר, אלה הפרטים שלי. שיהיה לכם סוף שבוע מצוין וחג שמח.